ערב טוב, שלום אחיות יפות, מה שלומכן? מה שלומך, אחות יקרה? איזה זכות, איזה חסד, איזה ברכה יש לנו מהשם שאנחנו יכולות להיפגש ביחד. את המפגש השבועי שלנו ביום שלישי, זה חסד, זה ברכה. אני מודה, מודה, מודה להשם על הזכות ומודה לך. על הלב שלך, על העין הטובה שלך, על זה שאת כאן, שאת כאן ואת יחד, ואנחנו צמודות, צמודות, נשמות צמודות שנפגשות אחת לשבוע כדי להתמלא ולהתרפא ולהישען ולקבל אור חדש ולקבל קריאה חדשה מהתורה, קריאת התורה של אותו שבוע. אז תודה, תודה, ואהבה גדולה, ענקית ועצומה. אני שולחת אלייך, איפה שאת וכאן שאת. ממש תקבלי חיבוק ואהבה ותהני. אני מקווה שמאוד תהני מהלימוד שלנו כאן ביחד, ככה הנאה פנימית וטובה. את הלימוד הזה אני מקדישה להצלחתך, להצלחת כל החברות כאן והחיות כאן, להצלחת עם ישראל, לגאולה שלמה, להצלחת החיילים שלנו, לשחרור השבועים שלנו, שכבר כל התפילות התקבלו ברצון, וככה נתמלא ונתבשר בשורות טובות, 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 כי מרגישים את הברכה. יש ימים של גשמים, ימים של גשמים זה יום של חיבורים בין שמיים לארץ, של נשיקות. הגשם הוא בעצם נשיקה בין מים עליונים למים תחתונים, אז גדול יום הגשמים, זה ככה ימים מלאי ברכה הימים האלה, אז בכל המובנים תרגישי ותנשמי את הברכה ואת האור שנכנס ואת האהבה אלייך ואת ההשגחה אלייך, ותנשמי את זה ותדברי את זה ותחייכי את זה, ואך טוב, החסד ירדפו אותך כל ימי חייך. כל יום, כל היום, כל ימי חייך. אז אנחנו נכנסות לפרשת תולדות. וואו, פרשה מדהימה, מרתקת. עלילה, עלילה עצומה, מלא, מלא, מלא שאלות. בדרך כלל לשיעור אני אוהבת לקחת איזה נושא אחד וכאילו להסתובב סביבו ולהעמיק בו, אבל הפרשה הזאת היא וואו, היא כל כך, פשוט ישבתי וכתבתי לי עוד שאלות ועוד שאלות שעולות לי, אז אני אשתף אותך בשאלות האלה, ואני כבר אומרת לך, אחות יפה שתדעי, שאת השיעור הזה, בחרתי להכין אותו וללמוד אותו בפשטות, זאת אומרת, בלי עיבודים אני מביאה לך אותו, איך שקראתי אותו, איך שעלה לי, ישבתי לי עם עשיתי לי כזה צנים, שמתי ריבה תוכמניות, חמאה, קוסטי, וככה למדתי לשיעור, וככה כיוונתי שזה יעשה לך טוב בלב, ואני מביאה את הדברים מהמקום הזה, ככה בפשטות שלהם, בסדר? ככה בלי עיבודים, אחר כך תקחי את, תאבדי את זה, תסיקי מזה מסקנות, ולאיפה שזה ייקח אותך, אני מניחה את הדברים המתוקים שקראתי מהצדיקים שלנו, מהתורה הקדושה, ומתפללת שמהלב ומהתורה ייכנס אל הלב שלך, אמן. ויעשה לך טוב, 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 רק טוב. אז אנחנו ככה נפגוש היום בלימוד את הארי הקדוש, מהכתבים של רבי חיים ויטל. אנחנו נפגוש את הפחח ועוד צדיקים בעזרת השם, ככה איתנו. ואני פותחת ככה בכמה שאלות ומחשבות. קודם כל ככה, היה לי סיטואציה לפני שבוע שנסענו לאירוע, הרב בעלי ואני, ופתאום הייתה אזעקה, ונאלצנו לצאת מהרכב באמצע הרחוב, זה היה לילה חושך וגשם, ואז מה? וקיצור מצאתי את עצמי עם בגדים ככה חגיגיים, שוכבת על האדמה, האדמה רטובה.
גשם יורד עליי, אני מכסה את הראש, עם עוד אנשים, נשמות יקרות ומהממות שאני זכיתי להיפגש איתם ככה שכובה על האדמה. ווואלה, אמרתי, וואו, זה פשוט חוויה מדהימה. כאילו, באמת לא, כאילו, לא נעים להגיד, אבל זה הייתה חוויה עוצמתית. א', להשתתח על האדמה. הרבה זמן לא עשיתי את זה. ממש הרגשתי את החוויה. דבר ראשון. דבר שני, על אדמת הקודש. באמת, ככה, ישר על האדמה הרטובה. ככה, בלי לחשוב, מתלכלך, לא התלכלך, כאילו, השתתחתי. ואני מסתכלת כזה, ימין ושמאל, אני רואה שחווים לידי גברים, נשים, בכל הגוונים, בכל הצבעים, בכל הגילאים, וזאת הייתה חוויה מדהימה. כאילו, מלבד הפחד אולי, שבמקרה הזה ספציפית לא כל כך היה לי, היה לי חוויה מדהימה, הייתה לי חוויה של אחדות, שאני אחד עם העם שלי, משהו שתמיד אנחנו מרגישים בלב, אבל זה היה עוד יותר חזק. וככה הייתה שם מישהי שככה פחדה והייתה היסטרית וצרחה, ואמרתי, וואלה, איזה כיף, כאילו, זה הזמן שלי להעביר שיעור תורה. סתם, התחלתי להגיד לה מילים טובות ולהצחיק אותה, ותוך כדי שכולם שוכבים אדמה, אני אמרתי להם, למה אתם חושבים שהשם עושה לנו את זה? מה הוא רוצה מאיתנו, מה הוא רוצה לעורר אותנו, כולם שוכבים, וכולם עונים לי. אני מדברת וכולם עונים לי. זה הייתה חוויה, וואו, ונגמר החשש, נגמר זה, כולם נעמדו והתפזרו. וואו. כי אם את החלפתי איתם טלפון, אמרתי להם, בואו לשיעורי תורה. אבל ככה אמרתי, נתתי את המחשבות בליבם, והשם יעשה את מעשה, את פעולתו. זו הייתה חוויה שזכורה לי משמעותית. אחר כך יום אחד הבן שלי אומר לי, אמא, בא לי אזעקה. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, בא לך אזעקה? למה, מה משעמם? מה אתה אוהב באזעקות? הוא אמר, אני אוהב את זה, שכל המשפחה ביחד, בחדר, אנחנו יושבים, אנחנו צוחקים, אנחנו מדברים, אנחנו משחקים, אנחנו רבים. הוא אמר, אני אוהב את זה, אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. וכך חשבתי על הדיבור שלו, דיבור ככה בפשטות, כזה מלב של ילד, אמא בא לי אזעקה. ואתה יודע מה, האינסטינקט שלי היה להגיד לו, כאילו ישר אמרתי לו, כאילו למה? אולי תאכל לנו משהו יותר טוב? אבל הקשבתי ללב שלו ולמה שהוא ביקש מבפנים. ואמרתי, כל פעם שיש אזעקות, ובעזרת השם שיבוא שלום על ישראל ולא נזדקק לזה, אני מרגישה שהשם זועק לנו. שהשם מבקש משהו. השם עושה לנו כל כך הרבה ניסים. הוא רוצה מאיתנו משהו. הוא מעורר אותנו. בחודש אלול ובתשרי יש שופר. כאילו, התקיעות שופר לא מפסיקות. ויש איזו בקשה, אני מבקש מכם. מנסים לעשות הסדרה, מנסים לעשות כל מיני דברים לטובת עם ישראל. ואני מרגישה שיש פה דיבור שצריך להקשיב אליו, לשמוע אותו עמוק. וכל אחד וכל אחת, ההזקה מדברת אל מקום אחר בתוכה, בתוכי. יש איזה דיבור אליי שצריך לגעת בי ולעורר אותי. וכשאני אתעורר ולא אצטרך את ההתעוררות הזאת, אז ההזקות ייפסקו. ואני מאמינה שכמו חוויות שאני חוויתי על ההשתתחות, עוד כמוכן חוויתן, אני בטוחה, אתם אפילו יכולות לרשום בצ'אט, אני בטוחה, אני שומעת חברות שאומרות לי, יאללה, באמצע הילון נשכבתי, באמצע זה נשכבתי, באמצע המחלף נשכבתי. גם חברה סיפרה לי שבמחלף פה לידינו פתאום היה אזעקה, היא אמרת, האינסטינקט שלי היה לנסוע מהר אל הבית, אמרתי, עצרנו את הרכבים, ירדנו לצד, כולם, ואז היא אמרת, הייתה לידי מישהי רועד, תחיל לבכות, חיבקתי אותה, אמרתי, אל תדאגי, השם שומר לנו. חברה שלי מספרת שהיא עשתה. והיא אומרת, פתאום נגמרה, כאילו, נגמר הדקות שצריך לחכות, וכולם הלכו והתפזרו. באמת, היה שם משהו ברגע הזה, שהסכימה כאילו לקבל את החיבוק, כאילו, באיזה קטע באמצע החוב אני אחבק מי שיגיד לה, השם שומר עליך השם זה, היא אומרת, כאילו, היא אומרת, זה היה קטע מאוד מאוד עוצמתי, והתפזרנו.
אז יש פה איזה ככה קריאה, קריאה גדולה אלינו. ואנחנו נבין עוד יותר מתוך הפרשה את הסוד, הסוד הזה של האזעקות. מה העניין שלהם עוד? ננסה להבין ביחד שלנו עכשיו הרבה שאלות. ננסה להבין למה צריך בגדים ואוכל כדי שתרד ברכה. למה יש משמעות לבגד שאת לובשת ולאוכל שאת מניחה על השולחן וסועדת לברכה שתרד לך ולשפע שירד לך באותו רגע? מה הקשר בין הדברים האלה? בעזרת השם מתייחס לזה. ננסה להתייחס לחינוך ילדים. את השאלה שאת כל שנה אנחנו שואלות, איך אמא רבקה? איך אמא רבקה? איך את מעדיפה ילד אחד על ילד אחר? הרי שניהם שלך. זה לא ישמעאל ויצחק שזה מאישה אחרת. שניהם שלך, עשיו ויעקב. איך את מעדיפה את יעקב? מאיפה זה מגיע? ואנחנו נתייחס אל המקום הזה גם בחיים שלנו, האם לפעמים קורה לנו שיש לנו איזה סיפור עם אחד הילדים שלנו, שיש לנו איזה עניין איתו, איזה תיקון איתו, או איזה קשר מיוחד עם ילד אחד מתוך כל הילדים שלנו, שקורה לנו משהו מול אותו ילד או ילדה שלנו, למה זה? מה השורש? ננסה להבין את זה על פי הפנימיות והקבלה. אם יש לך איזה עניין עם אחד הילדים. למה כשרבקה מגוננת על יעקב, אז היא אומרת לו, עליי קיללתך בני. זאת אומרת, את לא יכולה להגיד כאילו דבר יותר עדין, אמא, רבקה, היפה, טובת מראה. את לא יכולה להגיד, אני אחראית עליך, אל תדאג, האחריות עליי. למה את משתמשת במילה כל כך קשה? עליי קיללתך בני. ועוד כמה דברים שיסבירו לנו ואולי יגלו לנו איך אפשר לנצח במלחמה. איזה כוח, איזה ספירה, איזה עניין צריך להאיר בתוכנו, בתוך עם ישראל, כדי לנצח. את המלחמה הזאת כדי לנצח ולהגיע למצב של לנצח על מלאכת בית השם, שיש פה נוצרת איזה מהניצחון שלנו, איזה ניצוח על מקלה, איזה מנגינה מיוחדת, נעימות בימיניך הנצח, איזה נעימות יופקו מהניצחון שקורה לנו ומתרחב בעזרת השם. יאללה, ניכנס ללימוד. אז נתחיל. אנחנו מתחילות, ככה נתחיל מהדברים של הפחח, שמביא על הפסוק, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. כן? ככה מתחילה הפרשה. אמרו חז"ל, כשבא צדיק לעולם, כל העולם שמחים והוא בוכה. שנאמר, והנה נער בוכה. וכאשר נפטר צדיק מן העולם, כל העולם בוכים והוא צוחק. שנאמר, ותשחק ליום אחרון. ולמה הדבר כך? למה הדבר כך? זה מכיוון שבזמן שבא הצדיק לעולם, הוא בוכה על שנכנס תחת רשותו של היצר הרע. והוא כאן בעולם הזה יצטרך לערוך עמו מלחמה קשה. והעולם שמחים, אבל הוא בוכה. וכשהוא יוצא מהעולם, אז הוא כבר מפסיקה בעצם ההתמודדות הזאת עם היצר הרע. זאת אומרת, הסביר לנו הפחח, עוד הוא ממשיך כאן בעוד המשכים. רבי מנחם מנשה, זכר צדיק לברכה, הפחח, הוא מסביר לנו בעצם, קודם כל זה ככה מנחם, כשאת חושבת על החיילים שלנו שעלו, את
אומרת, אנחנו בוכים, אבל הם צוחקים, ובאמת בכל התמונות של של החיילים, ככה רואים אותם עם חיוך, וגם כשתמיד אני מגיעה לבית, לניחום אבלים, אני שואלת את האלמנה או את האימא שכולה, איך את רואה, איך את חווה אותו במחשבה? איך את מרגישה אותו? עכשיו היא אמרה, אני מרגישה אותו צוחק. תמיד, תמיד, תמיד זאת התשובה, אני מרגישה אותו צוחק. וזאת שאלה שמאוד מאוד נותנת להם כוח, כי פתאום היא חווה אותו והיא שמה לב שהיא חווה אותו טוב, שהוא טוב לו. אז כל העולם בוכה, אבל הוא צוחק. ואז הוא מסביר לנו הפחח, והוא מביא בעצם את המדרש, שזה בגלל שכשהנשמה יורדת לעולם, היא בעצם צריכה להתחיל להתמודד עם היצר הרע, עם מאבקים פנימיים, עם התמודדות, עם כל רגע לבחור בדבר הטוב, וזה ניסיונות, ניסיונות לכולנו. ולכן כשהנשמה עוזבת את העולם הזה, כבר יצר הרע לא שולט בה, והיא משוחררת מההתמודדות הזאת, ולכן כתוב, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותומר, אם כן, למה זה אנוכי? כן, שואלת רבקה אמנו, שבעצם אחרי שהיא ויצחק מתפללים לזכות להיריון, והם זוכים להיריון, היא מתחיל להיות לה קושי בהיריון הזה, והיא מרגישה איזה מאבק, איזה קושי, ותלך לדרוש את השם. למרות שהיא מרגישה קושי בהיריון, היא לא הולכת לרופאים, היא הולכת לדרוש את השם, היא הולכת לשם ועבר, נכון? וזה לימוד על מהותה של רבקה, שהיא מבינה שכל דבר בגשמי, בגופני, קשור לעולם פנימי, לעולם רוחני. כן, גם שיש כאב, היא מבינה שזה שייך למשהו פנימי. והיא הולכת לדרוש את השם. ותרוצצו הבנים בקרבה. הוא שואל הפחח, מדוע כתוב בקרבה, ולא והתרוצצו בבטנה. אמר, זה בבטן, בהיריון, ברחם, למה בקרבה? אלא שבקרבה אותיות רבקה. ובעצם, היא באה והיא שואלת, היא באה לשאול, יש פה בעצם איזו שאלה פנימית בתוך רבקה. זאת אומרת, אנחנו מבינות דרך אמא רבקה, שבעצם ירידתנו לעולם הזה, אחות יפה, אנחנו נכנסות כל יום, כל יום אני הרי מגיעה מחדש לעולם הזה, נשמה חוזרת אל גופי אחרי השינה, ואני נכנסת, אני צריכה להיות מודעת למבנה הנפש שלי ולכוחות הנפש שלי, והתרוצצו הבנים בקרבה, יש התמודדות בין הכוחות של הנפש האלוקית לנפש הבהמית, יש, זה קיים בתוכי, אני שומעת את זה, אני מקשיבה לזה, זה, המאבק הזה מתנהל כל הזמן בתוך המערכת הפנימית שלי, הנפשית שלי, כן? בתוך המחשבות שלי, מחשבות של אור, מחשבות של חושך, מחשבות שמרוממות, מחשבות שמכניסות לתאום. יש את הדיאלוג הזה כל הזמן בקרבי, ולכן כתוב בקרבה. ואז, יש פה משהו מעניין שכתוב, שהיו לה שתי שאלות. השאלה הראשונה הייתה, שביקשה מבעלה שיתפלל שתלד בן, ולא תהיה הכרה. אוקיי, ואחר כך היא מגיעה, השאלה השנייה שלה זה לבדוק למה היא לא מרגישה טוב. ואז אומרים לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאייך ייפרדו. אוקיי, יש פה, הולכים להיות לך שני תאומים. יופי. עכשיו, השם כתוב, הוא מביא כנראה בשם מדרש, אני קוראת את זה בשם הפחח, אבל זה נראה לי מדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, כיוון שרבקה לא עשתה כשאר אנשים, שאישה כשהיא לא מרגישה טוב לרוב, היא הולכת לרופא, והיא הלכה לדרוש את השם, להבין מה קורה בפנים, לכן אני מבשר לה בשורה טובה. כך כתוב, השם אמר, אני אבשר לה בשורה טובה, וזהו שני גויים בבטנך. אני הולך לבשר לך, יש לך תאומים,
היית קרה, כל כך חיכית לזה. אני מבשר לך, בשורה טובה. אמרה רבקה, ריבונו של עולם, איזו טובה זאת? זה בשורה טובה? זה מה שאתה מבשר לי? בעלי עולה תמימה, כן, נעקד על המזבח, פשט צווארו ונשחט אורו. צדיק כזה, יש לו בן. זאת אומרת, היא אומרת, מה יאמרו הבריות? אם יוולדו לי תאומים, אחד צדיק ואחד רשע, יגידו, הצדיק זה בזכות יצחק, והרשע זה בזכות רבקה. זה מה שיגידו. מה אתה עושה? זה מבייש אותי, למה אתה עושה ככה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, הנה, רבקה דאי, דאי לך, שמה שיוולד עשיו, זה תועלת ליעקב. מה שיוולד עשיו זה תועלת ליעקב, כמו שכתוב בילקוט שופטים ג', ואלה הגויים אשר הניח השם לנסות בם את ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מכין רצועת מרדות לישראל להדריכם בדרך טובה. כמו שכתוב במסכת מגילה, גדולה עשרת טבעת, יותר מ-48 נביאים. וואו. גדולה עשרת טבעת, זאת אומרת, יותר מ-48 נביאים. זאת אומרת, השם אומר לה, תדעי לך, זה שאני בורא את עשיו, זה שאני עושה רצועת מרדות, זה שלפעמים, זה הסיפור עם עשרת הטבעת, שהחשברוש מסיר את הטבעת ונותן אותה לאמן, כל התהליכים האלה במציאות, כל המאבקים האלה שקוראים לעם ישראל, שקוראים ליעקב עם עשיו, הם תהליכים שהם נועדו לטובת עם ישראל, שהם מגדלים את עם ישראל ברמה כזאת יותר מאפילו שעם ישראל יזכה ב-48 נביאים. גם אם היו לעם ישראל 48 נביאים, לא הצליחו לקרב את עם ישראל לאביהם שבשמיים, לא הצליחו לדחוף את עם ישראל לתשובה, לדחוף את עם ישראל לתהליך פנימי נכון, כמו שגורמת אזעקה. כמו שגורמת מלחמה, כמו שלצערנו, קרה לנו מהשמחת תורה. זאת אומרת, כל הסיפור הזה התחיל, עוד השם אומר את זה לרבקה אז, עוד שהיא בהיריון. יהיה להם מאבקים, יהיה שם מאבקים, אבל זה לטובת עם ישראל, כי זה הדבר היחיד. לא, אנחנו רוצים להגיד שלא, שזה לא הדבר היחיד שאנחנו יודעים, להתקרב גם בתוך טובה אל השם. אבל זה מה שהוא אומר לרבקה, זה יגדל את עם ישראל, זה ידחוף את עם ישראל להיות מי שהוא, אור לגויים, שיביא אור וגאולה לעולם, אז זה התפקיד של עשיו בעולם. אוקיי, מעניין, מעניין. ישבתי עם זאת שעושה לי את הלק ג'ל החמודה, וככה עוד בתהליך, בעזרת השם תזכה לשמור שבת. וכל פעם שאני באה אליה, אז אתם יודעות, זה זמן לשיחות נפש כשעושים לק ג'ל. אז היא אומרת, אני שואלת אותה כל פעם, אני אומרת, תגידי לי. אמרתי לה, תראי, זה ניסי מה שמסה לנו, ואיזה... שלום, ממוש. אני אומרת לה, דיברנו על הניסים, כן? על הניסים, איזה ניסים קוראים, איזה זה, שבעצם כל הזקה היא בעצם תזכורת לנס ענק, שהיה יכול להיות משהו ולא קרה, נכון? אני אומרת לה, את מבינה איזה ניסים, השם, ממש, אמרת לי, אין, השם רב. אני אומרת לה, אז יש לי שאלה לשאול אותך. באמת, מה יגרום, אני באמת שואלת אותך אישית, ובכלל, מה יגרום לך לשמור שבת? השם עשה לנו כואב, השם עושה לנו ניסים. זאת אומרת, מה הוא צריך לעשות? בוא ניתן לו עצה. מה הוא צריך לעשות, השם יתברך, כדי שנשמור שבת, כדי שנשמור את הדיבור שלו, כדי שנשמור את המצוות שלו, שנחיה כמו שאנחנו ראויים לחיות, במעלה ובמדרגה הנכונה. מה את אומרת? מה יעזור? הנה, עינה בראשה. אז זה באמת ככה, יש תהליך מדהים, אני, כל עינון שלה, אני מאמינה שהוא,
שעוד הוא דוחף את את הדבקות בבורא ואת הקרבה אליו. זה מה שאומר, השם לרבקה, זה הבשורה הטובה שלי אלייך, שגם יהיה ליעקב את עשיו, כי זה מה שידחוף את יעקב להיות גילוי של האדם השלם. אוקיי, שומעת? ונמשיך. קוראת לכם מספר הליקוטים של כתבי הארי הקדוש, שכמובן אנחנו יודעות שכל כל הכתבים האלה בעצם כתב אותם רבי חיים ויטל, הרי דיבר והוא כתב. אז יש לנו בפרשה בעצם סיפור כזה, שאחרי שבעצם היא מגלה שהיא בהיריון, והיא נולד הראשון עשיו, אדמוני, ויעקב שאוחז בעקב, ואז מגיע זמן שככה העיניים של יצחק מתעברות, והוא קורא לעשיו, והוא אומר לו, לך תכין לי מטעמים בעבור תברכך נפשי, שאני אוכל לברך אותך, אני צריך שתכין פה סעודה. וזה באמת סוד גדול של שכדי להוריד שפע וברכה, צריך שזה יהיה על אוכל. כמו שהיה עושה הבבא סאלי בשיעורים שלו, שהיה מבקש שיכינו אוכל, כמו שאנחנו עושים בליל הסדר, שזה לילה מאוד קדוש, שיורד שפע, אז מכינים ככה מטעמי ואוכל, ובכל הזדמנות אצלנו, אנחנו בעצם, שפע וברכה, זה יורד על אוכל, על משהו גשמי, על אכילה, על ברכות, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. אז הוא אומר לו, תכין לי סעודה, ואני, לך תיקח צייד, ואני אברך אותך. עכשיו, יצחק ראה בעיני רוחו שזה לילה מאוד מאוד גדול. אותו לילה היה ליל הסדר, שלימים עם ישראל יצאו באותו לילה ממצרים, והוא בעצם מזהה את האנרגיה הפתוחה של אותו לילה, ולכן מבקש שיעשו לו בעצם גדעים. ורבקה, אם אינו שומעת את השיח הזה בין יצחק לעשיו, וקוראת ליעקב מהר, ואומרת לו, אני אביא לך, אני אכין לך שתי גדעים, ואתה תלך לקבל את הברכות מאבא, נכון? זה אין, זה סיפור, פרשה. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך, מדבר אל עשיו אחיך לאמור, אביה לי צייד, ועשה לי מטעמים, ואוכלה, ואברכך לפני השם, לפני מותי. ואתה בני, אומרת אמא רבקה, שמע בקולי, לאשר אני מצווה אותך. לכל מילה בתורה יש משמעות. היא פותחת עולם של מהות, של הבנות, של סודות, כמו המילה בקרבה שהסברנו, תהיות רבקה. ואתה בני, שמע בקולי. תזכרי את המילים, אלך היא מדברת איתו, תשמע בקול שלי. לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן, וקח לי משם שני גדעי היזים טובים, כן? קורבן פסח, ועשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב. והבאת לאביך, ואכל בעבור אשר יברכך לפני אותו. זה הסוד. אתה רוצה ברכה? אתה רוצה ירידת שפע? זה על סעודה. זה על ברכות. בדיוק הבוקר שמעתי ככה, שמעתי את סבא. סבא קדישה, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק, קדוש לברכה, זכותו תגן עלייך ועליכן ועל עם ישראל. אז שמעתי שהוא מסביר את החשיבות והסגולה הגדולה שיש בסעודה רביעית של שבת.
סעודה רביעית של מלה ומלכה אחרי שבת, והוא מסביר שיש לזה כוח ממש גדול, כמו הסעודה הראשונה של ליל שבת, ויש עניין לפרוס מפה על השולחן, והכי הכי טוב ליטול ידיים, ומי שיכול ללחם על, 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 על שתי לחם, ומי שלא יכול אז שיהיה על עוגיות, ומי שלא על פירות, אבל הוא ממש מעמיק ומסביר איזה סוד גדול, על פי הבן איש חי והכל, שיש סגולה גדולה לסעודת מלווה מלכה, להסיר כעס ועצבות. ממש ממש, וללידות קלות, ולהינצל. והסעודה הזאת היא בונה את, ה, את, ה, את, אות, את אותו עצם, שממנו בעצם הגופים ייבנו בתחיית המתים. זאת אומרת, יש כוח לסעודת מלווה מלכה, כוח של, של משהו אינסופי, של, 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 של נס, של פלא, ש, ש, זאת אומרת, מהכוח של הסעודה הזאת, בעצם צומחת עצם שבונה את האדם, בעזרת השם שהמתים יקומו, זאת אומרת, זה, יש אור של משיח שמאיר בסעודת מלה ומלכה, והוא ממש אומר, תגידו שזה לזכות דוד המלך, שאור דוד המלך יאיר בכם, שהוא יהיה איתכם בתוך הסעודה, תפרסו מפה, תעשו סעודה, תכנו לכם משהו חם לשתות, כל הסגולות האלה וכל הברכות האלה, תקפידו, זה יביא לכם ברכה. אז באמת להצליח לשב, לעשות כזאת סעודה במלה ומלכה, זה באמת בחינה של נס, אחרי כל השבת, אבל עכשיו שבתות חורף, קחי את זה. זה ממשיך לדיבור שלנו שיש, שברכה ושפע יורדת דרך סעודה. ולכן בכל הסעודות שלנו בשבת, שיש סעודת ליל שבת, בוקר שבת, סעודה שלישית וסעודה רביעית, ביחד זה עושה צירוף של שם השם י' והאות א' והאות ו' והאות א', וכשאת עושה את כל הסעודות על לחם, נטילת ידיים וברכה, בעצם גורמת לשם השם המלא להאיר בך ובתוכך ולהביא לך ברכה גדולה ושפע. וחס ושלום שקורה שאנחנו מפספסות סעודה אחת, מכל מיני סיבות, לא בא לנו, אין לנו חשק, אנחנו שבעות, או שאנחנו עצובות, אז מחסיר, אז לא כדאי להחסיר. ובואו ככה נבין את הסוד הגדול של ההארה של שם השם שמאיר בסעודות שבת, ובמיוחד תוספת מלה ומלכה שאי אפשר להפסיד אותה כי היא בעצם הצירוף השלם, ושנהיה בשמחה מהסעודה הזאת, שיהיה בנו אור משיח מהסעודה הזאת. אז זה היו סוגריים, ואני ממשיכה. והבאת לאביך ואכל בעבור אשר יברכך לפני מותו. ויאמר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק. אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. אולי אבא ימשש אותי והוא יגלה שאני איש חלק, ואני לא איש, אני לא איש שעיר, ובמקום להביא עליי ברכה, אני אביא עליי כללה. עכשיו, בפשט זה ברור, כאילו, הוא איש חלק והוא איש שעיר. אני יותר מבינה לעומק שכדי לקבל ברכה, אתה צריך להיות במצב מסוים. כן? במצב מסוים, אני צריכה להיות במצב מסוים כדי שברכה תבוא לי לחיים. שמה שאני רוצה יבורך בי. אז בואו ננסה, ואת זה גם מבין יעקב, ולכן הוא דן איתה. ותאמר לו אמו, עליי כללתך בני. וואו, אמא רבקה, עליי כללתך בני. ככה היא אומרת, אם יתבוא עליך כללה, זה יהיה עליי, לא עליך. אך שמע בקולי, שוב היא אומרת, שמע בקולי, ולך כך לי. וילך, ויקח, ויבא לאמו, הולך, מביא לאמא, ותעש אמו מטעמים, שימי לב כמה פעמים המילים מטעמים, מטעמים. כאשר האב אביו, ותיקח רבקה את בגדי עשיו, היא לוקחת את ה, אחרי שהיא מכינה משתי הגדיים אוכל טעים, והיא יודעת איך לבשל, כדי שהבעל שלה יוציא ברכות מהפה, היא יודעת מה לשים שם בתוך האוכל, והיא מביאה לו את בגדי עשיו, שאנחנו יודעת שאת בגדי עשיו הפקיד אצל אמא שלו, את הבגדים האלה, שאותם הוא קיבל מנמרוד, שהם הבגדים של האדם הראשון. ולמרות שלעשיו היו הרבה נשים, הוא לא שמח על אף אחת, הוא שמח רק על אמא שלו רבקה, ואת זה לא צריך ללמוד ממנו, ממש לא. הוא שם את הבגדים אצל אמא, אז בעצם הבגדים של האדם הראשון,
כמו שאמרנו, שעברו לנמרוד, בעצם בגדים שעברו למלכי עולם, לאנשים ששלטו בעולם. זאת אומרת, מי שלובש את הבגדים האלה, יש לו כוח של, של לקבל הנהגה ושליטה על העולם. היא לוקחת את בגדי עשיו, בנה הגדול, יש גם משמעות למילה הזאת, בנה הגדול החמודות, אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן. ואת אורות גדעי העיזים אלבישה על ידיו, ועל חלקת הצוואר, היא שמה לו גם על הצוואר וגם על הידיים, יש לזה משמעות בפנימיות, ותיתן את המטעמים, שוב המטעמים, ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשתה ביד יעקב בנה, היא שמה לו את זה ביד, ויבוא אל אביו, אני כל כך נהנית לקרוא את הפרשה, אז אני פשוט קוראת את זה איתך, ועומת נבין מה הרי הקדוש מגלה לנו איזה סודות, ויבוא אל אביו, ויאמר אבי, ויאמר, הנני, מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בחורך. עשיתי כאשר דיברת אליי, קומנה, שווה ואוכלה מצדי, בעבור תברכני נפשך. אומר, יש כל מיני פירושים, אומר לו, אני עשיו, בוא תשב ותברך אותי. תברכני נפשך, שזה ברכה מעומק הנפש. כן? אני מבינה שעשיו, אני עשיו, ואני לא איש חלק. זאת אומרת, זה כבר עניין, הוא אומר לו, אני כבר מהות אחרת, אני משהו אחר. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיארת למצוא בני? ויאמר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה, והמושכה בני, האתה זה בני עשיו אם לא. אומר לו, אני רוצה למשש אותך. אני רוצה לראות אם אתה באמת, אתה עשיו. כאילו, אתה ראוי לברכה. מה זה להיות, האם אתה עשוי כבר? האם אתה מוכן לברכה? ויגש יעקב אל יצחק אביו, וימישהו ממשש אותו, ויאמר, הכל, כל יעקב, והידיים, ידי עשיו, ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו, שעירות ויברכהו. ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. ויאמר, הגישה לי ואוכלה מצייד בני, למען תבחך נפשי, ויגש לו ויוכל, ויבא לו יין וישת. ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה ושקע לי בני, ויגש, וישק. אומר לו, יצחק הוא דמות מלאת אהבה בכלל. אנחנו רואים אותו בהרבה קשרים שהוא אוהב, הוא אבא אוהב. אז אומר לו, בוא, תיגש, תן לי נשיקה, אומר יצחק ליעקב. ויגש, וישק לו, וירח את ריח בגדיו, הוא מריח את ריח הבגדים שלו. ויברכהו, ויאמר, ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. זה רגע עוצמתי בהיסטוריה, שרגע שבעצם יצחק מריח את ריח גן עדן, מיעקב. זאת אומרת שיעקב הגיע לממד שהוא כמו אדם הראשון לפני החטא. ולכן מריחים ממנו את ריח גן עדן, ששם היה האדם הראשון לפני החטא. מה, לאיזה תמצית הגיע יעקב, שהוא מגיע לכזה ממד, שזה זה השאיפה שלנו בחיים, לשם אנחנו רוצות להגיע, שיריחו מאיתנו את ריח גן עדן. והמציאות הזאת היא מציאות שמושכת המון המון ברכות, גם ברכות חומריות וגם ברכות של ניצחון וגם ברכות רוחניות. כל הברכות מגיעות במציאות שמריחים ממני את ריח גן עדן. מה זו המציאות הזאת? אז יש במציאות הזאת, קודם כל, ממד של בגד. אני רואה שיעקב צריך להתלבש.
ללבוש בגד שמגלה את את גודל הנשמה שלו. כשהבגד שלובש יעקב מגלה את החלקים, את כל החלקים שבו, זאת אומרת גם חלקים של קודש וגם חלקים של חומר, זאת אומרת יש שם התמזגות מושלמת של עוצמה בקדושה, הכל כל יעקב, והידיים ידי אסף, זאת אומרת גם עוצמה של מלחמה, גם עוצמה בעולם החומר, גם עוצמה בעולם ההנהגה, בעולם המדיני. וכשיעקב מגיע לנקודה כזאת של שיא, שאין דבר עולה על חברו, אין מאבק בין הכוח החומרי לכוח הרוחני בתוכו, אלא יש להם לשניהם הופעה נכונה והרמונית בתוך האישיות שלו, והוא מבין שהוא לא יכול להיות רק באוהל, אלא הוא צריך להיות גם איש מלחמה, וגם להיות, זאת אומרת, גם הוא מבין שיש התמזגות בין שני הכוחות בתוכו, באותו רגע עולה ממנו ריח גן עדן. וזה בעצם מגלה את, את, ה, את המלכות שעם ישראל בעצם שואפת להגיע אליה, כן? הקודש, להיות אור לגויים ולהיות ממלכה, ממלכות השם, שכל העמים בעצם הם תחת עם ישראל. כשהוא מגיע למקום הזה, שהוא בעצם לובש לבוש שמגלה את מישהו וחושף את כל החלקים האלה, הוא בעצם מקבל ברכות מאוד מאוד גדולות. וזה מתחבר אל המקום שלי ושלך, אחות יפה, שגם הזכרנו את זה קצת בשיעור הקודם שלנו, שמאוד מאוד רגיש לנו לדבר על בגדים. זה קודם כל, זה עניין משמעותי בחיים שלנו, נכון? זה נושא. בגדים זה נושא בחיים של אישה, של בת. ואנחנו לא אוהבות שמתערבים לנו, ואנחנו אוהבות רק שמחמיאים לנו. ויש פה איזה לימוד מאוד מאוד פנימי שאומר לי, תדעי לך, שאת רוצה לקבל ברכה, שאוצרות השמיים יפתחו עלייך, את לא יכולה להתעלם מההופעה החיצונית שלך. זאת אומרת, כדי לקבל ברכה צריך להיות פה התמזגות של פנים וחוץ. גם ממש שהפנים, שהחיצוני, שהעטיפה שלך, שהלבושי כבוד שלך, באמת מגלים את נקודת הכובד שלך, את הנשמה, מה שנקרא אור הכבודי, כמו שאומר דוד המלך, אור הכבודי, הוא מדבר על הנשמה. הנשמה שלי ושלך היא נקודת הכובד, היא הנקודה המרכזית של המהות שלנו. ואני רוצה לזכות בעצם שהבגדים שלי יגלו את הפנים שלי, את הפנימיות שלי. וכשיש סנכרון נכון והחיצוני מגלה את הפנימי, אז יורדת הברכה. אז יש ריח גן עדן. אז יש משהו שלם שם בתוך ההוויה. ויש לזה משמעות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצות את הברכות המדהימות האלה שעם ישראל מקבל, צריך להיות סנכרון שהחיצוני שלי מגלה את הפנימי שלי. אנחנו עומדות להגיע לעוד מעט לחג, חג חנוכה, שהוא הוא חג של גילויים מעל הטבע, של אור, של שמונה, והשחקנים הראשיים של חנוכה הם כהנים. הם אנשים שנושאי האור, כן? וכהן זה קף איי, קף איי זה בגימטריה 25, המילה 25 מתחילת התורה, מבראשית, זה המילה אור. אז כהן הוא אדם שנושא את האור בתוכו. עכשיו, אדם כזה יש משמעות ללבושים שלו. נכון? יש משמעות לבגדי כהן גדול. וככל שהוא קדוש יותר וקרוב יותר ומגלה יותר משהו שלם, יש לו יותר לבושים. עכשיו, זה משהו שהוא רגיש לנו, אבל צריך להבין שכשאני רוצה, זה הסוד בפרשה. יש משמעות ללבושים, ויש משמעות למטעמים. החיבור הזה, שבעצם יש שם חיבור בין החומר לרוח, זה מה שמוריד ברכות מאוד מאוד גדולות. אז זה סוד מאוד מאוד גדול,
בואו ניקח את זה, נתבונן על זה, נראה איפה זה פוגש את הלב שלנו. איך אני מתאימה את הלבושים שלי לעולם הרוחני הפנימי שלי. האם אני יכולה לעזר בלבושים בשביל העולם הפנימי שלי? אבל יש לזה מקום מאוד משמעותי. ואז הוא מקבל ברכות מאוד מאוד גדולות, וייתן לך אלוקים, מטל השמיים, ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, בדיוק הברכות שאנחנו צריכות עכשיו לניצחון. כולם ישתחוו לנו, וגביר לאחיך, ישתחוו לך בנעימך, עורריך ארור, ומברכיך ברוך. קיבלנו ברכות, וואו, מדהימות. גדולות, גם בשפע כלכלי, גם בשפע חומרי, גם דגן, גם תירוש, וגם ניצחון ושליטה, ושכולם יעבדו את עם ישראל, וכולם ישתחוו לעם ישראל. איך מגיעים לברכות האלה? איך משיגים את הניצחון? איך מביאים את זה? על ידי שחיים, חיים של פנים וחוץ, כמה שיותר דומה. כמה זאת משימה, להיות בחוץ, בעולם, כמו שאני בפנים, בתוך ביתי, זה משימת חיים. לייקר את הקרובים שלי ולדבר איתם, כמו שאני מדברת עם האנשים בחוץ. להיות בחיצוני, בלבוש שלי, כמו שאני גדולה ואלוקית בנשמה שלי. זאת אומרת, זה מה שמוריד ברכה. זה המהות שאליה, התאום הזה שנולד ליעקב, לשם הוא דוחף אותנו. לחיות את הפנים והחוץ. הרי מה קורה שיש הזקה? כאילו כולם מתכנסים פנימה. או לממד, או לאיזה מקום, כאילו לחיבור כזה. זאת אומרת, אומרים, אומר לך, תיכנס פנימה. רגע, מי אתה? תעצור באמצע היום. רגע, תתחבר, תחיה בגלוי את נקודת האור הפנימית שלך. כן? זו קריאה מאוד מאוד חזקה. בואו ננסה להבין עוד ממד שמסביר לנו הארי הקדוש. אומר הארי הקדוש, ותאמר לו אמו, עליי כי לילתך בני. אומר הארי, דע לך, כי רבקה, ופה אנחנו הולכות לענות על השאלה, למה היא מעדיפה את יעקב, למה לפעמים יש לנו עניין עם ילד אחד ספציפי, שיש לנו איזה עניין איתו, למה זה קורה ככה? אז בוא נשמע. אז אומר הארי, דע לך, תדעי לך, כי רבקה היא גלגול חווה. כנזכר לאל. הוא בעבורה נתקלל אדם הראשון. בגללה בעצם קראה כללה לאדם הראשון. שהוא שופרה די יעקב. אנחנו יודעים שיעקב אבינו, הפנים שלו היו שופרה די אדם הראשון. הם היו כמו יפים, הוא היה יפה כמו הפנים של אדם הראשון. אוקיי. אוקיי. ושם נאמר, שמעת לכל אשתך. ואתה צריך לתקן בשמועה זאת לטובה. כמו ששמע אז לרעה, כמו שנאמר, כי שמעת לכל אשתך, וזהו אך שמע בקולי, שהמיעוט הוא דאשתה, הווה שמיעה לטובה. אך האי דאדם הראשון הווה לרעה. בעצם מה שמסביר הארי, אני יודעת שככה נסביר אותו, הוא אומר לך ולי, תדעי לך, שרבקה אימנו היא גלגול של חווה. ויעקב אבינו הוא גלגול של אדם הראשון. ובסיפור הראשון, בגן עדן, הוא שמע לכל האישה, נכון? שמעת לכל אשתך, הוא שמע לעצה לא טובה. השמיעה התקלקלה בחטא אדם הראשון. השמיעה היא שמעה לנחש, ואז הוא שמע לחווה. היה שם קלקול של השמיעה, ואז גורשו מגן עדן. והמציאות חוזרת. ומגיעים חווה ואדם הראשון שוב פעם להיסטוריה.
אבל הפעם בדמות של אימא ובן. אימא רבקה והבן יעקב. ואני זוכרת שפעם לימדתי אתכם את זה, שהרי הקדוש אומר, שאישה חוזרת בגלגול בשביל בעלה. זאת אומרת, מצד עצמה אומר הרי הקדוש, נשים לא חוזרות בגלגול. למה? כי הן עשות כבר מספיק בעולם הזה. אבל אם היא צריכה לעזור הנשמה של בעלה לעשות תיקון, היא חוזרת. עכשיו, היא יכולה לחזור עם הנשמה של בעלה עוד פעם כבעל ואישה, והיא יכולה לחזור בצורות אחרות, כמו אימא ובן. כן? ולכן יש פה סיפור מיוחד דווקא בין רבקה ליעקב. כי רבקה ויעקב בסיפור הקודם היו בעל ואישה. הם היו אדם וחווה. והיה שם שמיעה לא טובה. והשמיעה לא הייתה נכונה. ולכן מגיעה החווה שוב פעם להיסטוריה. בדמותה של רבקה. והיא אומרת לו כמה פעמים, שמע בקולי. פעם שעברה השמיעה הייתה לרעה. עכשיו אני אתקן את מה שעשיתי. בבקשה תשמע בקולי לטובה. אני אתקן את הכללה שהבאתי עליך מקודם. ולכן היא משתמשת בביטויים, עליי כללתך בני. היא בעצם רומזת, הייתה בעבר כללה שפגעתי בך, שבגללי גורשת מגן עדן. עכשיו אני אתקן את זה. זה עליי לתקן, עליי המשימה. וזו הסיבה שיש לה עניין מיוחד ותיקון מיוחד דווקא עם יעקב. וזה יכול להיות גם אצלנו. שיש לנו עניין עם נשמות מסוימות, כי יש לנו עניין לעשות איתם איזה עבודה מדורות קודמים, מסיפורים קודמים. טוב? זה הבנה אחת. הבנה נוספת. מסביר לנו בסודות הארי הקדוש הזה, פלא פלאים וזה פותח עולם גדול. הוא אומר ש... נסביר, מה שככה, יובן, אותי זה מאוד שמח להבין את הדברים. הוא אומר שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע בגן עדן, בעצם, אם אנחנו מבינות טוב, הסיפור של הפרשה שלנו הוא בעצם סיפור חוזר, חזרה של ההיסטוריה, של הסיפור בגן עדן, רק בדמויות אחרות, רק בעלילה שונה. אבל אותם נשמות, אותם עלילה, רק מתוקנת יותר. ותראי איך זה רמוז בתוך כל הפרשה שלנו. וזה כך גם בחיים שלנו, עד שנתקן את כל הדורות. אדם הראשון שאכל מעץ הדעת טוב ורע, גרם, מה הוא גרם, באיזה קלקול, שנתקלל למתת כללות. למתת כללות הגיעו מהמעשה הזה, מזה שהם לא חיכו לשבת קודש, שהם לא אכלו קודם מעץ החיים. ועל 39 הכללות האלה, זה 10 הוא קיבל, 10 קיבלה חווה. בשעה, 10 הנחש ו9 קיבלה הארץ. ויש פה כל מיני הסברים על מה שקרה, שבגלל הכללות האלה התבטלו, והוא כי נתבטל ממנו טל אורות שיורדים מעריך אנפין. יש טל, 39 אורות שצריכים לרדת למציאות מפרצוף שנקרא עריך אנפין. והכל התבטל בגלל הכללה הזאת, בגלל זה שהם לא עשו כרצון השם. וכוח הקליפה התגבר במציאות. ונהיה מאבק עוד פעם, אותו מאבק שאנחנו כל הזמן מדברות עליו שקיים בתוך המציאות. ואז הוא אומר, יש פה ככה הסבר ארוך, אבל הוא אומר, ככה העולם התחיל כאילו לקרוס בגלל הכללות האלה, ואז הקדוש ברוך הוא הביא את אברהם אבינו, שהוא יתחיל לעשות תיקון, אבל זה לא היה תיקון שלם, כי יצא ממנו גם ישמעאל, אחר כך הגיע יצחק, וגם עשה עוד תיקון לאורות האלה, אבל יצא ממנו גם עשיו, ואז מגיע יעקב. אני מביא במקום למתת כללות תעל ברכות, ולכן נאמר לו ליעקב, ויתן לך אלוקים מטל השמיים. דווקא המילה טל, אותיות למתת. וחזרו הטל אורות למעלה מכוח הברכות, להאיר למטה באופן הזה. אז כשאת קוראת בפרשת שבוע, את אומרת, מטל, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, תדעי, תכווני, שיורד טל, 39
תללים של אורות וברכות מארי חנפין, שאת זה פתח ותיקן יעקב אבינו במעשה שלו. זאת אומרת, בתנועה, בואו ננסה להבין את הסוד הזה. הוא בעצם הגיע למצב מסוים של חיבור בין פנימי לחיצוני. של, נכון? של חיבור בין החומר לרוח. יש שם איזו השלמה בין הכוחות. שדברים שבחטא אדם הראשון התקלקלו. זאת אומרת, היה שם את האלוקי שאמר משהו, והיה להם את הדעת שלהם, והיה סתירה, כן? וזה עשה כללה מאוד מאוד גדולה שהם הלכו נגד. ויעקב אבינו מתקן את זה. מתקן את זה, זוכל לבוש את הבגדים של האדם הראשון, ומקבל בחזרה את הריח גן עדן. ועוד אומר הרי הקדוש, ובזה האופן, האדם נתקלל, נכון, אותה, איזה כללה הוא מקבל שם? בזיעת אפיך תאכל לחם. וכאן יעקב אבינו נתברך בדגן ותירוש. נכון? אותה, הוא ממש עושה תיקון, יעקב אבינו עושה תיקון של אדם הראשון. הוא התקלל שבזיעת אפיך תאכל לחם, פה מקבל ברכה בדגן ובתירוש. והאדם הראשון התקלל, קיבל כללה, וקוץ ודרדר תצמיח לך, בא יעקב אבינו, ונתברך מטל השמיים ומשמני הארץ. זה ממש מראה הרי הקדוש, בהקבלה מדויקת, מראה איך מה שנפגם בגן עדן, מתקן בפרשה שלנו. זה סוד גדול. אז דיברנו על למתת כללות, טל אורות, דיברנו על זה, את הפך תאכל לחם, במקביל יש ברכה בדגה ובתירוש, דיברנו על כללה של קוץ ודרדר תצמיח לך, וכאן קיבלנו ברכה של מיטה השמיים ומשמני הארץ, ועוד, בסיפור של הכללה של אדם הראשון, זה קרה לו בגלל אשתו שהכילה אותו מעץ הדעת טוב ורע, וכאן אומר הרי הקדוש, נתברך על ידי אישה שהיא רבקה, שנאמר, עליי כללתך בני, כלומר, אני הייתי סיבה שנתקללת קודם, שקיבלת כללה קודם, בסיפור של אדם הראשון, אבל עכשיו אתה מתקן את זה על ידי. כנגד מה שאמר ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך, עכשיו שם כתוב, שמעת לכל אשתך, וכאן כתוב, בני שמע בקולי פעמיים. ושם, קודם הכללה, קודם הסיפור שהגיע כללה לאדם הראשון, זה היה על ידי מאכל, עכשיו הברכה מגיעה גם על ידי מאכל, שהם המטעמים. שם, בסיפור של הכללה בגן עדן והגירוש, נאבד הלבוש לאדם הראשון, על ידי שחטא, והלבוש הזה נפל בידיים של נמרוד, עתה הלבוש הזה חוזר לידיים של יעקב. את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות, ונמצא שנתקן הכל על ידי יעקב. שופרה יעקב, שופרה דאדם הראשון. וירח את ריח בגדיו ויברכהו בשביל הבגדים שחזרה להם, אז זיער הקנודה, הוא עושה ממש תיקון לבגדים האלה, הוא מתקן אותם, הוא לובש אותם בזמן הנכון, במקום הנכון, עם החיבור הנכון, ומביא תיקון לעולם, ומביא טל של אורות ברכה על עם ישראל. וזה, זאת המשימה. החיבור, לשים לב, אישה, פנים וחוץ, שיהיה ריח השדה כריח, שיהיה ריח בגדייך כריח השדה אשר ברכו השם, להגיע למקום, אני חושבת שזה באופן טבעי קורה לנו שאנחנו חיות את הפנימיות התאורה שבנו ומגלות אותה החוצה בחירות מלאה, אנחנו נמצאות באותו רגע בגן עדן, באותו רגע כל הברכות בתוכנו. זה רגע מאוד מאוד שלם, זה רגע של נוכחות, רגע של מלאות, רגע של גילוי, זה רגע מלא ברכה. והרי הקדוש מסביר פה עוד עניין, ועם זה נסיים. מאוד מעניין, מרתק. אני ככה זה פתח לי כזה אור גדול בלב, ש
אם דיברנו על זה שכל המאבק, כל ההימצאות הזאת של עשיו בעולם, היא כדי לגדל אותנו, כדי לחשוף את הפנימיות שלנו החוצה, ולתקן את כל המציאות, את כל העולם, להחזיר לגן עדן, שבשביל זה בעצם נולדו התאומים לרבקה, בעצם, הרי הקדוש מביא פה עוד סוד ועוד הסבר על ההבנה של המאבקים בין הכוחות האלה, גם בתוכי, בחיים שלי, וגם בעם ישראל, מול עם ישראל. ואז הוא מסביר שבעצם המאבק הזה, שוב, בין עשיו ליעקב מופיע במאבק בין יעקב למלאך, שהמלאך בא ונאבק ביעקב ונוגע לו בכף הירך. עכשיו, על פי הפנימיות, אתם יודעות שכל הגוף שלנו, של האדם, הוא כנגד 10 ספירות, וכל איבר הוא כנגד ספירה מסוימת. אז הכף הירך, הירך שלנו ושל יעקב אבינו, היא כנגד ספירת הנצח. ויעקב אבינו בעצם מקבל פגיעה במקום הזה. הוא מקבל מכה בכף הירך שלו, ובעצם המשמעות הרוחנית של הפגיעה בירך היא בעצם פגיעה בספירת הנצח, ביכולת להנהיג, לנצח, ביכולת הזאתי. ואז מסביר הרי הקדוש, ואז חזר העולם להתמוטט, וגברה כוח הקליפה באותה שעה, והיה יורד בכל צינורי המידות. וכשהגיע לנצח, אז עמד שם כוח הקליפה, ומיד נעשה מסך מבדיל, ונסתמו צינורי הנבואה. וזה מה שכתוב, דבר השם היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. אז הוא מסביר, הרי הקדוש, נותן בו כמה סיפורים, שמלמדים אותנו ממש סוד גדול הימים האלה, והוא אומר ככה. הוא אומר, תראי, במאבקים האלה יש לנו את המאבק, שהוא מכיר אותו בירך, נפגעה ספירת הנצח, מה קורה בהשתלשלות האור? האור הרי יורד מהכתר, יורד כתר, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת נצח, הוא בא לרדת לנצח. אבל מה שקרה, שבספירת הנצח נאחזו החיצונים, נכון? המלאך של עשיו פגע בירך של יעקב אבינו, בעצם ירידת האור, הנבואה, נעצרה, נוצר מסך מבדיל, אי אפשר, השפע לא מצליח לעבור, כי יש חסימה ופגיעה בספירת הנצח, ברגל הימנית, ואז לא הצינורות נבואה, הקול של השם נעצר, נחסם. אז הוא מספר את הסיפור הזה. תחשבו את המשמעות של הרגל הימין. אחר כך הוא מביא עוד סיפור. על הסיפור הזה שיעקב אבינו במערכת יחסים שלו עם עשיו, כשהוא בא לפגוש אותו, הוא משתחווה לו כף בית פעמים. 22 פעמים הוא משתחווה לכוח של עשיו. כן? זה לא רק לדמות, אלא זה למאבק בין הכוחות במציאות. וזה מה שאנחנו רואים אחר כך במגילת אסתר, שאנחנו אומרים, אנחנו קוראות בתוך המגילה, באסתר ג' פרק ג' פסוק ד', אנחנו אומרות, והיא באומרה מלא ויום ויום, ואז הקורא במגילה אומר, והיא באומרה מלא, והיא כאומרה מלא, נכון? ב' וכף, לרמוז לכף ב' השתחוויות, שהשתחווה יעקב לעשיו. ובזה כביכול נכנעו כף ב' אותיות התורה. כשיעקב משתחווה לעשיו, וחס ושלום שההיסטוריה, שעם ישראל משתחווה ומנסה להוריד את עצמו מול הכוחות של עשיו בעולם, זה גורם, אומר הרי הקדוש, לכף בית אותיות של התורה, ליפול. זה דבר מאוד מאוד מסוכן. ולכן לא נתקן הנצח של יעקב. הספירת הנצח, הרי יעקב קיבל מכה בירך, אוקיי? ספירת הנצח נפגעה. יש חסימה בצינורות השפע של הנבואה. מגיע עוד סיטואציה עם עשיו. עוד פעם הוא משתחווה אליו. עוד פעם הוא קורא הברך אל הכוחות שלו, עדיין ספירת הנצח נשארת פגומה. מי מצליח לתקן את ספירת הנצח? מרדכי היהודי. מרדכי היהודי, שהוא מזרע בנימין, שבנימין לא נולד עדיין ליעקב כשהוא השתחווה לעשיו, זאת אומרת, בנימין הוא לא כבול לכוחות של עשיו, הוא לא כבול מאותה תנועה של ההשתחוויה, ובנימין הוא יש לו תחרות מהמקום הזה, והנכד שלו, הצאצא שלו, מרדכי יהודי,
מהזרע שלו, הולך ומתקן את ספירת הנצח במציאות. וזה מה שכתוב, ומרדכי לא יכרה ולא ישתחווה. הוא לא משתחווה. ונקרא, איך הוא נקרא? איש ימיני. לא רק שהוא בא משבט בנימין, הוא נקרא איש ימיני, לרמוז למה שאמרנו. נכון? למה הוא נקרא איש ימיני? כי הוא מתקן את רגל ימין. כי הוא מתקן את ספירת הנצח. כי הוא מתקן את המקום הזקוף הזה, שעומד זקוף ולא משתחווה ולא קורע ברך, ולא נכנע לכוחות האלה, והוא מתקן את הממד הימני במציאות. נכון? הוא מזרע בנימין. הכוח של בנימין בעולם יכול להילחם בכוחות של עשיו. כי בנימין לא היה בזמן שיעקב קרא והשתחווה לעשיו. זה הכוח שלו. וכך כתוב שמרדכי היה מראה לאמן את הירך שלו. אתם מכירות את האגדה, את המדרש הזה, נכון? עכשיו את מבינה. למה הוא הראה לו את הירך שלו? כי הוא בא להגיד לו, אני מתקן את מה שפגעתם בירך של יעקב. אני עושה פה תיקון, הכל זה תיקונים של נשמות. אני אעשה את התיקון הזה, אני אפתח את ספירת הנצח, אני אשחרר אותה. כי הוא יונק מהקליפה, הירך הזה היה יונק מהקליפה, כי הוא נפגע אז. ומרדכי, טוב, הוא מרחיב פה עוד ועוד דברים, אנחנו מנים שתשועתם הייתה לנצח בכל דור ודור. התשועה שעושה מרדכי יהודי מכוח זרע בנימין, מצליחה להכניע את הכוח של עשיו בעולם, שזה גם של המן, שגם של האויבים שלנו, וזה בכוח של היכולת להיות איש ימיני. איש שספירת הנצח מאירה בו. וצריך להיות גם עלינו. רק חשבתי בסוגריים, אחרי שקראתי את הכל, שכשהוא אומר האר"י הקדוש, שהכוח של בנימין יכול להכניע את עשיו, פתאום נזכרתי, ממש בסוגריים, קחו את זה בקטע טוב, שלראש הממשלה שלנו, לביבי, קוראים בנימין. אולי יש לו מכוחו של, נברך אותו, שיהיה לו מכוחו של זרע בנימין, שהצליח לתקן ולהכריע את הכוח של עשיו במציאות. מעניין. אז זה מרדכי יהודי. ועוד אומר הארי הקדוש משהו מדהים. ככה זה ככה להבין תיקונים שנעשים בעולם. ואז נסכם. כששמואל מגיע למשוך את שאול, הרי שאול הוא גם מזרע בנימין. נכון? הוא בא למשוך אותו למלך. עוד סיפור של משיכת שאול למלך. אז שאול מצטנע, הוא לא רוצה. ואז אומר לו, אבל אתה מזרע בנימין, אתה חייב להסכים. אתה לא השתחוות אל עשיו. צריך את הכוח שלך כדי לתקן את המציאות. זה מה שמסביר שמואל לשאול. תכף שאתה תפתח, שירד השפע, שהנבואה תצליח לרדת לעולם, אתה צריך אותך. זה מה שהוא אומר לו. ולכן, אם אתם זוכרות את הסיפור, זה סיפור בתוך סיפור, אבל זה מדהים, זה פתאום מסדר איזו הבנה. הרי קדוש, זכותו תגן עלינו. בעצם הוא אומר, שכששאול הרי מחפש את האתונות של אבא שלו, ומגיע למקום של שמואל, אז זה היה סעודת ראש חודש, אז זה כתוב שהם מביאים לו, כשהם עושים שם משתה, והם אומרים לנערו, קח את המנה אשר היא שמורה לך. נכון? הם מביאים לשאול לאכול מנה, שכאילו שמרו לו לאכול בסעודת ראש חודש. ומפרש, הארי הקדוש, קח המנה שתתקן שוק של יעקב. זו הכוונה. הוא אכל שוק, מנת שוק, ובעצם יש פה איזה תיקון, אמרנו, תתקן את השוק של יעקב, והתפתחו צינורי הנבואה מנצח. יש פה חסימה, אף אחד לא מצליח להתנבא, כי ספירת הנצח חסומה, אתה שאתה מזרע בנימין, בוא תעשה את התיקון.
ועל מה הם נותנים לו את התיקון? על מה הוא עושה את התיקון? על אוכל, על סעודה. הם עושים משתה, מביאים לו שוק ואומרים לו, בוא תעשה את התיקונים ואת הייחודים שצריך כדי לשחרר, לפתוח את ספירת הנצח, שיפתחו הצינורות של הנבואה. ואמר לו, תאכל את המנה, תברך עליה, תאכל. כי למועד הזה שמור לך. זה בדיוק לרגע הזה חיכינו. ואתה צריך לתקן. ולכן נאמר שבא הנער וירם את השוק שרומז למידת הנצח. ותקף כשאכלה נתקן הפגם ונפתחו צינורי הנבואה. ואז מה כתוב שם בסיפור של שמואל עם שאול והכל? ואז הם רואים חבל נביאים מתנבאים ונתנבא גם הוא עמם. וזה שאמר אגם שאול בנביאים מפני שכבר נפתחו גם צינורי נצח שהיו סתומים מהנבואה. ולכן נתנו לו כל הנביאים מתנות. ואמר לו שמואל שיקח המתנות מפני שבזכותו נתנבאו שבזכותו נתנבאו הם לפי שהוא תיקן הנצח שהיה סתום. בעצם הסיפור שהיה נראה לנו כל כך פשוט, בעצם אנחנו מבינות שכששאול מגיע ועושה שם את הארוחה ומתקן על השוק ומברך ועושה תיקון לספירת הנצח, מסביר לו שמואל ואז נפתחת ספירת הנצח ומתחילה להגיע נבואה שם לכל הנביאים, וכולם מביאים לו מתנות, כולם מביאים לשאול מתנות, ושמואל אמר לו, תיקח את המתנות, תיקח את המתנות שמים לך, כי בזכותך הם מתנבאו בחזרה, כי אתה תיקנת את ספירת הנצח. המשמעות של ספירת הנצח, צריך להבין את זה, התיקון של ספירת הנצח, זה שבעצם נפתחים הצינורות של הנבואה, שיש חיבור בין העליונים לבין התחתונים, שיש הבנה להבין מה השם רוצה, איזה קול, ההבנה, מה השם מדבר איתנו, שזה ייפתח. והיכולת של שאול לעשות את התיקון הזה, בגלל שאצלו אין השתחוויה לכוח של עשיו. הוא לא משתחווה, הוא לא מתחנף, הוא ספירת הנצח שהמהות שלה שהיא מהירה, זה רגל ימין, זה יכולת לנצח, זה יכולת להיות בביטחון, בהנהגה, בחיבור, כן? זה הנצח, לעשות מעשים שיש להם משמעות לנצח, לא הרגע מה שבא לי, הרגע מה שכן בא לי, לא בא לי, אלא איזה תיקון של ספירת הנצח, זה בעצם, זה בדיוק זה, זה לעשות את לחיות את הפנים שלי בחוץ. ואז מה שאני עושה הוא פעולה לנצח, הוא לא כאילו משהו שעכשיו בא לי, כן בא לי, לא בא לי. וכשיש בעצם את החיים האלה שהם חיים של פנימה, שהם חיים של שאני לא קוראת ברך לקוחות, לא רק הלאומיים בחוץ של עשיו, אלא גם בתוכי, נכון? והתרוצצו הבנים בקרבה, שאני מודעת למאבקים שיש בתוך הנפש שלי, ואני נותנת לזה שלא תהיה שליטה של חיצונים, ואני עושה פעולות שמגבירות, שנותנות ליעקב את את הביטוי, את הגילוי, יעקב מקבל גם את הלבוש החיצוני וגם את הפנימי, כן? הכל יעקב, הידיים ידי עשיו, שאני בעבודה על המקומות האלה של פנים וחוץ, מתוך שמחה, מתוך אהבה, מתוך רכות, מתוך נעימות, אני בעצם מנצחת את עשיו, לא נותנת לו אחיזה, ובעצם מביאה הרבה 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 ברכה ושפע על החיים שלי, ועל החיים של עם ישראל. יש עוד אין סוף דברים מהממים אצל הארי הקדוש. הוא אומר שבעצם ההמשך, הרי כששאול מבין שהוא חטא בהמשך העלילה, והוא אומר לשמואל, בוא תשתחווה איתי. למה הוא אומר לו, בוא תשתחווה איתי? הוא אומר, אני עכשיו מפחד, אני תיקנתי את אותה השתחוויה, אני תיקנתי את הסיפור עם ספירת הנצח. אבל עכשיו, בגלל שחטאתי, אני מפחד ששוב פעם זה יסתם לעם ישראל. אז בוא תשתחווה איתי שההשתחוויה מול השם, התנועה הזאת של ההשתחוויה מול השם, תגן על עם ישראל, ולא נחזור לקללה הראשונה של ההשתחוות לנחש, השתחוות לעשיו, לכוחות הרעים במציאות. ושמואל אומר לו, אל תדאג, אני בא ואני משתחווה איתך, ואל תדאג, כי ממך זה יעבור לדוד המלך, שהוא עליו נאמר בתהילים תתוו, נעימות בימיניך הנצח.
שהוא ממשיך ומתקן בעצם את ספירת הנצח. ואם אני ככה מנסה שאני רק לסגור ולראות איך הדברים מתיישבים לנו על הלב ונאספים לנו, בעצם אני מבינה שכדי לנצח וכדי שתאיר, צריכה להאיר ספירת הנצח. וספירת הנצח חס ושלום נפגמת ומקבלת מכה שמעיזים לגעת בה, שהכוח של יעקב, של עם ישראל, משתחווה ולא יודע את הקומה ואת המהות שלו ואת הביטחון שלו בהשם, והוא משתחווה לעשיו, אז הוא הכוח החיצוני שולט בו חס ושלום. אבל כשעם ישראל חי את המהות הפנימית שלו ומגלה אותה בחוץ, גם בלבושים שלו וגם במהות שלו, בקול שלו, אז מגיעה לעם ישראל כזאת ברכה גדולה של שלטון, של ניצחון, של ברכה ושל יכולת להביא לעולם נעימות בימיניך הנצח, להיות אנשי ימין, להיות איש ימיני, איש שמחובר לכוח הימני שבו, לכוח של ספירת הנצח שבו, לכוח שלא קורע ומשתחווה, לכוחות החושך, לכוחות הרע של העולם, לכוח של הנחש בעולם. ואנחנו רואות שתמיד זה מגיע עם הלבושים. גם שמרדכי יהודי עושה את התיקון הנכון, נכון? שהוא מתקן מה שהסברנו, הוא גם נמצא שם עם לבושים. הברכה מגיעה, היכולת לנצח, היא באה כשהפנים מתגלה בחוץ. שזה מגיע גם על ידי מטעמים וגם על ידי לבושים. וזה מתקן את כל התיקונים בכל הדורות, מהסיפור של גן עדן, כדי לחזור, הנה, דרך רבקה ויעקב, שוב פעם, שיהיה תיקון, לחזור למציאות שהיא גן העדן. וגם את ואני ככה, אני אקח את זה להתבוננות, איך אני מגיעה להביא ברכה לחיים שלי, ברכה שלמה, איך אני חיה את המהות הנשמתית שלי, בדיבור שלי, בלבושים שלי, בגילוי החיצוני והפנימי שלי כאחד, ומביאה ברכה לעם ישראל, מביאה נצח לעם ישראל, מביאה ניצחון לעם ישראל, בכל המובנים, בכל החלקים, ובעזרת השם שנזכה להגיע לבית הגדול והקדוש, שהריח, ריח הקטורת, ריח גן העדן, עולה מתוך הבית הזה, שהתוכו בעצם יוצא ומתגלה לכל העולם, האהבה הזאתי מתגלה ומאירה את כל המציאות, מתוכי אל הבית הגדול והקדוש, בעזרת השם, לכל הבתים של כולנו. ריח, שריח השדה, הריח של הבית שלך יפיק ריח גן עדן, אמן. אוהבת אותך אחות. תודה, תודה, תודה. ברכה, ברכה, ברכה. חיבוק, שנזכה ככה להיות ככה במהות של האדם השלם הזה. ומי שרוצה ככה את הסיכום של הדברים, את המקורות של הדברים, את הכל, זה מונח לכם מסוכם יפה בדפי ריפוי הלב, באהבה גדולה, משקיעים בשבילכם. שנזכה לנצח, לנצח, להביא כוח לחיילים המנצחים, שחיים, הם חיים את הפנים והחוץ שלהם כאחד, שנזכה גם אנחנו לתת את הכוח הזה של ספירת הנצח, ונגיע לגאולה שלמה. אמן, אמן, אמן.